מקטרים שרע להם, אתה מבין שרע להם, אבל יש כאלה שאומרים שטוב להם. הוא מספר לך על תשעה, על איזה טוב היה, תראה מה קניתי, תראה מה עשיתי, הנה הוא מספר שטוב לו. למה אתה אומר שזה חסרונות? אז הוא אומר, ואפילו כל השמחות שבעולם, כולם הם רק מחמת החיסרון, ששמח על החיסרון שחסר לו ונתמלא. ואצלי, כל העולם כולו אינו עולה לכלום שיכנסו באוזני החיסרון שלהם, כי אני חי חיים טובים שאין בהם שום חיסרון. מה הוא אומר? הוא אומר, גם בן אדם שאומר לך, בוא תראה איזה טוב היה לי, או בוא תראה איזה טוב, בוא, בן אדם אומר, בוא תראה, הנה, עכשיו טוב לי. כשבן אדם אומר, עכשיו טוב לי, מה בעצם הוא אומר? מה הוא מספר לך? למה טוב לו? בגלל סיבה מסוימת, הוא אומר לך, תראה, זכיתי בלוט, הוא טוב לי, התחתנתי, טוב לי, התגרשתי, טוב לי, קניתי, מכרתי, טוב לי, כן? אבל הוא בעצם אומר שלא טוב לו, הוא בעצם אומר שרע לו, כי טוב זה מבפנים, זה לא תלוי בסיבה. כשאתה אומר, תראה, הנה, קיבלתי וטוב לי, אתה בעצם אומר, תקשיב, אני מבפנים רע לי, ועכשיו, בגלל שקיבלתי, אז טוב לי, חסרונו שהיה חסר לו, והתמלא, זאת אומרת, תראה, אני חסר לי, אני רע לי בחיים, והנה, קיבלתי משהו, אז טוב לי, אבל הוא עדיין לא בטוב אמיתי. נגיד, לדוגמה, נגיד לנו, לגבי נושא של אהבה עצמית, יש הרבה אנשים שנראה כלפי חוץ שהם מאוד אוהבים את עצמם. בן אדם הולך, נגיד, בעבודה, הוא בא לעבודה, והוא כולו מחוייך, והצליח, ועשה משהו גדול, והוא מאושר, ומחוייך וזה, וכולם מקנאים, אומרים, תראה איך הוא אוהב את עצמו, תראה איך הוא הצליח, כן? ולא רק זה, אנשים גם רוצים להצליח בחיים, מה הם רוצים להצליח בחיים? כדי לאהוב את עצמם, הוא אומר, אם אני אצליח, אני אוהב את עצמי, וכו' וכו', כן? אבל באמת זה שקר במרמה, למה זה שקר במרמה? כי הוא לא אוהב את עצמו. בוא נתפוס כל אחד ואחד שישאל את עצמו את השאלה הפשוטה, למה אתה אוהב את עצמך? כל אחד שישאל את עצמו, למה אתה אוהב את עצמך? למה אתה אוהב את עצמך? כל תשובה ותשובה, אם יש לך תשובה לשאלה למה אתה אוהב את עצמך, סימן שאתה לא באמת אוהב את עצמך. אם אתה אומר, אני אוהב את עצמי, כי אני חכם, כי אני יפה, כי אני לא כל כך גרוע, לא משנה. כל סיבה שיש, זה אומר שאתה לא באמת אוהב את עצמך. לא אוהב את עצמך, הכוונה, בלי סיבה. כי אחרת, אתה אוהב את עצמך על תנאי. אתה אומר, אני אוהב את עצמי כי הצלחתי. אז אתה לא אוהב את עצמך. אתה אוהב את ההצלחה שמלובשת בך, לא את עצמך. נגיד, בחור אומר, אתה אוהב את עצמי כי אני יפה. אז את לא אוהבת את עצמך. את לא אוהבת את מי שאת. את לא אוהבת את זה שאת יפה. את אוהבת את היופי שמלובש בך, אבל לא את עצמך. מה יש לך מה עצמך? את חסרת כל ערך. היופי הוא גורם לך לאהוב את עצמך. זאת אומרת, שאת אוהבת את עצמך באמצעות היופי, אבל את לא אוהבת את עצמך בכלל. ילד קטן לדוגמה, אוהב את עצמו. מה ילד קטן? אומרים, ילד קטן אוהב את עצמו. כן, למה ילד קטן אוהב את עצמו? ילד קטן אוהב את עצמו בלי סיבה לכאורה, נכון? אין סיבה, תשאל ילד קטן, אתה אוהב את עצמך? למה אתה אוהב את עצמך? אין לו סיבה למה הוא אוהב את עצמו. אבל ילד קטן לא באמת אוהב את עצמו. ועכשיו אני אומר את זה לדרך חיובי דווקא. ילד קטן בכלל לא מתאמץ לאהוב את עצמו. אם אתה צריך להגיד לעצמך, אני אוהב את עצמי, אני אוהב את עצמי, אתה בבעיה מאוד חמורה. ילד קטן, אנחנו אומרים שהוא אוהב את עצמו, אבל הוא לא באמת אוהב את עצמו. מבחינתו אין דבר כזה לא לאהוב את עצמו. מבחינתו, מה זאת אומרת אני אוהב את עצמי? כאילו מה? ילד קטן לא מסוגל לחשוב על לא לאהוב את עצמו. אני מדבר ילד קטן לפני שהמבוגרים ימללו אותו. לפני שההורים הגאונים והחכמים שלו שרצו לעשות אותו מאושר, לפני שהם עשו אותו אומלל, לפני כן הוא עדיין לא יודע מה זה נקרא לאהוב את עצמו, כי אין לו, מה זאת אומרת לאהוב את עצמי? מה אתה מתכוון? מה הכוונה? מה זה אומר בכלל? מה? ברור, כאילו מה השאלה? זאת אומרת, כשטוב לך מבפנים, אתה לא אוהב את עצמך. מה זה אוהב את עצמך? מה זה אומר בכלל? אין מושג מה זה אומר, כן? אותו דבר לגבי הנושא של החסרונות. בן אדם שטוב לו באמת, טוב לו מבפנים, אז זה לא משנה לו אם זה קורה ככה או קורה ככה. עכשיו, בן אדם שהוא כל כך מתלהב מדברים חיצוניים שקורים לו, או בן אדם שמתלהב, לאו דווקא כל כך, בן אדם שמתלהב מדברים חיצוניים שקורים, לא משנה מה, כל דבר בעולם, אם הוא מתלהב, ברובד הפנימי, כן, כי ברובד החיצוני אתה מתלהב, כי יש לך רצון, כי אתה חי בעולם הזה. אבל ברובד הפנימי, אם אתה חווה ברובד הפנימי התלהבות ממשהו טוב שקרה לך, זה אומר שאתה אומלל. למה אתה אומלל? כי לא טוב לך מבפנים. מה אתה טוב מבפנים? איך אתה מתלהב? בן אדם שבע שאת איתנו לאכול, הוא יתלהב מזה. אני שבע, לא מסוגל לאכול. בן אדם שיש לו את כל הכסף שבעולם, תביא לו עוד מיליון דולר, משנה לו? מה אני אעשה עם זה? אין לזה שום משמעות, כן? בן אדם חירש, שתגביר את המוזיקה לידו, או תנמיך את המוזיקה, או תשים לו מוזיקה יפה, או מוזיקה לאפה, משנה לו? הוא לא שומע אותך, למה? מבחינתו זה אחד, השתוות.
מה הקבצן החרש שאמר להם? אמר להם, אני, כל העולם אינו עולה אותי לכלום, שיכנסו באוזני החיסרון שלהם, כי אני חי חיים טובים שאין בהם שום חיסרון. אומר להם, אני חי חיים טובים שאין בהם שום חיסרון, כי אתם בחיים שלכם, יש לכם חיסרונות. פעם טוב לך, פעם רע לך, פעם רע לך, פעם טוב לך, יותר גרוע מזה. גם כשטוב לך, לא באמת טוב לך. למה לא באמת טוב לך? כי תמיד יש יותר טוב. גם כשטוב לך, לא תמיד טוב, כי תמיד יש יותר טוב. ויותר גרוע מזה. בוא נניח שיש לך הכי טוב. עדיין גרוע, למה? כי אתה מפחד, אולי אני אאבד את מה שיש לי. מי יכול להגיד שיש משהו אחד בחיים שמשמח אותו, שהוא לא מפחד לאבד את הדבר הזה? איך זה יכול? כי זה לא יכול, זה דבר בהיפוכו. למה אתה שמח? כי הרצון שלך התמלא. אז אם הרצון שלך התמלא, זאת אומרת שאתה לא רוצה לאבד את הדבר הזה. כי אתה לא יכול גם לרצות את הדבר, וגם שלא יהיה אכפת לך לאבד אותו. אי אפשר, אתה לא יכול בו זמנית. או שאתה רוצה אותו, או שאתה לא רוצה אותו. אם אתה רוצה אותו, זאת אומרת שאתה לא רוצה שיהיה לך את ההיעדר שלו. אז אתה לא רוצה, אתה לא רוצה שהוא לא יהיה לך אותו. כן? זאת אומרת שגם כאשר אתה שמח על על השמחה, רבי נחמן אומר, הריתי מורים בסמיר, רבי נחמן אומר, מרת נפש. מה זה מרת נפש? הוא אומר, כל רצון זה מרה לנפש. כאשר אתה רוצה משהו, אתה מרגיש מרירות, החיים שלך רעים וקשים. כי אתה רוצה, הרצון זה העונש. יש לך רצון, זה עצמו העונש שלך. ובכלל זה כל רצון, כן, רצון גשמי, רצון רוחני, אתה רוצה לפגוש את אלוהים, אתה רוצה רוח הקודש, אתה רוצה עולם הבא, רוצה לגנת, זה לא משנה. כל רצון זה חיסרון. מי היחיד שלא רוצה שום דבר כביכול לפי הפרוטוקול? אלוהים. בפועל, גם הוא רוצה, כן? גם הוא לא חרש, אלוהים לא חרש, הוא שומע את החסרונות של עצמו. לכן הוא כל הזמן בורא את העולם. אבל האלוהים הפנימי הגדול יותר, הראשון יותר, הוא אין אצלו שום שינוי. הוא מבחינתו לפני ואחרי זה אותו דבר. כל הזמן אינו עולה אצלו כרף עין, כל העולם לא עולה אצלו ככלום, מבחינתו אין, שום, אין בכלל שום חיסרון כלל, כי הכל אחד. בין כך ובין כך, הקבצן החרש אומר, תקשיבו, אתם נראה לכם שאני חרש, למה נראה לכם שאני חרש? כי אני לא שומע את הבעיות שלכם. אבל אתם חרשים, כי אתם לא שומעים כמה העולם הזה הוא טוב. כי העולם הזה הוא טוב, מה, אתה לא שומע כמה זה טוב? אתה לא מבין מה אומרים לך? אתה לא מבין את השכל שיש מאחורה? יש פה שכל מאחורה, יש פה משהו מאחורה, תנסה להבין אותו, תנסה ליהנות ממה שיש פה. מה, אתה חרש? אתה לא שומע כמה טוב? עכשיו, אנשים ששומעים כזה דבר, אומרים, בן אדם הזה דפוק. הוא חרש. מה, אתה לא שומע כמה בעיות יש? כי החרשים חושבים שאתה חרש, אבל מה לעשות? בסדר. השאלה מיך יותר טוב, השאלה גם האמת, אבל בבת עיניים השאלה גם מיך יותר טוב. הוא רודף אחרי, בן אדם שחי בעולם של טוב ורע, בעולם של חסרונות, הוא רודף אחרי הזנב של עצמו, כי איך שאמרנו, תמיד יש יותר טוב, ובנוסף לכל, ולכן אתה אף פעם לא מאושר בשלמות, זה בהנחה שיש לך את מה שאתה רוצה, כן, כל שכן שאין לך מה שאתה רוצה. ובנוסף לכל, גם תמיד יש פחות טוב, כי אם יש יותר טוב, יש גם פחות טוב, אז אתה תמיד מפחד לאבד את מה שיש לך. אז אתה אף פעם לא באמת נהנה מהמציאות באמת. ויש לי הסכמה על זה שאני חי חיים טובים מן המדינה של עשירות. עכשיו באים האנשים אומרים, רגע, מי אמר שיש לך חיים טובים? איך החלטת שיש לך חיים טובים? הוא אומר, אני חי חיים טובים שאין להם שום חיסרון. כי אתם חיים חיים טובים שיש לכם חיסרון. פעם יש לך את מה שאתה רוצה, פעם אין לך את מה שאתה רוצה. פעם יש לך את מה שאתה רוצה, ואתה מפחד לאבד אותו, ואתה עדיין חסר את מה שטוב טוב ממנו. אני אומר, אבל אני חי חיים טובים, למה החיים שלך כל כך טובים? מה טוב בהם? שאין בהם שום חיסרון, לא חסר לי שום דבר. ומי אמר שזה חיים טובים? מי זה? הוא אומר, ויש לי הסכמה על זה שאני חי חיים טובים מן המדינה של העשירות, העשירים הגדולים ביותר, אמרו שיש לי חיים טובים. הם אמרו שיש לי חיים טובים. תכף הוא יספר את הסיפור. וחיים טובים שלו הוא שהיה אוכל לחם ושותה מים. איזה חיים טובים היה לו? מה החיים הטובים שלו כל כך היו? מה הוא חי? מה הוא עשה שם? שהיה לו חיים כך טובים? שהיה אוכל לחם ושותה מים. זה החיים הטובים שלו. אוכל לחם, מה אתה אוכל לחם? מה אתה שותה מים? כמו התם, התם בסיפור המעשה, מעשה מחכם ותם. הוא, בגלל שהוא היה מחובר לשורש, אז הוא טוב לו תמיד, זה לא משנה, תעשה ככה, תעשה ככה, זה לא משנה, זה טוב לך מבפנים, זה לא משנה מה קורה. זאת אומרת, עכשיו בפועל הוא לא באמת אכל לחם ושתה מים, הכוונה היא שמבחינתו, גם אם הוא אוכל את הדבר הטעים ביותר, או אוכל לחם, זה אותו דבר, אין הבדל, כי ההנאה הבאה מבפנים, רבי נחמן אומר,
ההנאה באה מהאותיות שיש בכל דבר. אתה נהנה מהנוצצות של השכל. מה זה אותיות? רצונות. החוכמה שיש בכל דבר, מזה אתה נהנה. מה, אתה באמת נהנה מהאוכל הגשמי? אתה נהנה ממשהו שיש שם... יש פה איזו התגלות הרצון של הבורא, ממנו אתה נהנה. לא מהדבר הגשמי, אתה נהנה מהדבר הפנימי שיש בעניין. כן, אז החיים הטובים שלו היו שהיה אוכל לחם ושותה מים.